שלום לכם. לכל פוליטיקאי יש צוות יועצים קרוב שעליו הוא סומך ושאיתו הוא מתייעץ. הצוות הזה נקרא צוללת. השבוע אנחנו נהיה הצוללת של המפלגה שלא משנה מה שהיא עושה, הכל יוצא להפוך. והיא עצמה בצלילה עמוקה. מפלגת המחנה הציוני. שלום לרוני רימון, שלום לדפנה ליאל, שלום לטל ממולד חיו ויהושע מר יוסף. השבוע אנחנו נהיה הצוללת של המפלגה שמשדרת שהיא אלטרנטיבה לשלטון הליכוד. ובינתיים היא לא מצליחה אפילו להוביל את האופוזיציה. מפלגת המחנה הציוני, או בשמה הקודם, מפלגת העבודה. בסוף השבוע קראו לי המובילים במפלגת המחנה הציוני לפגישה דחופה בתל אביב. בתל אביב, אלא מה? אנחנו במשבר עמוק, הם אומרים, כל פעם שמנסים להרים את הראש, חוטפים מכה. והשאלה המרכזית שלנו, איך אנחנו הופכים את המפלגה לאלטרנטיבה, לשלטון, אם בכלל. אני כבר לא בטוח שזה אפשרי, אמרתי להם, אבל נלך לבדוק ונציג את הדברים לאשורם, ואני שואל, לפני שאנחנו יוצאים לדרך ולוקחים את החוזה הכבד הזה, האם זה בכלל ריאלי, המחשבות של מפלגת העבודה, של מנהיגי מפלגת העבודה, המחנה הציוני, דפנה, נתחיל איתך. כן, אני חושבת שכן, אני לא יודעת אם בדיוק באריזה הזו, בטח לא באריזה של מפלגת העבודה, אולי המחנה הציוני עוד מרעננים קצת את המותג, או באיזושהי דרך אחרת, הן באמצעות חבירות והן באמצעות מיתוג, בטח עוד נדבר על זה בהמשך, בהחלט מפלגה של דת יהודית יש לה מקום. אני גם מסכימה שזה בהחלט אפשרי ויש לה מקום, אם הם רק החליטו מי הם רוצים להיות. עדיין, יש פה עבודה. יש על מה לדבר. יש המון עבודה לעשות, אבל כן, זה אפשרי. רוני? צריכה להיות קונקטורה פוליטית מאוד מאוד מיוחדת כדי שמפלגת העבודה תחזור לשלטון. היא לא יכולה לבוא לקבל משהו כמו 30 מנדטים ולאסוף אליה את כל המפלגות החוק. צריך להיות אנטי מאוד כבד נגד מפלגת הימין המובילה, ושהרבה מאוד אנשים יחווירו. זאת אומרת שזה לא תלוי שיהיה... בכלל בה, אתה אומר. לא, אבל היא צריכה, זה חלק תלוי בה. יש מה שנקרא אצל הדתיים דבר שנקרא השתדלות. זאת אומרת, היא צריכה לעשות השתדלות, כלומר, לבוא ולהשיג נניח 30 מנדטים, וזה בהחלט אפשר לדבר על זה. ישוע. המשימה קשה עד כמעט בלתי אפשרית, לכן הייתי בודק אם התשלום, הריטיינר הוא כמו שצריך. זה את השאלה. בכל זאת... מראש ובין זמן. כמו שאמרנו, המכות... לא על בסיס הצלחה, זה בטוח. נכון. יפה. המכות לא מפסיקות ליפול, ובואו נראה את המכה של הימים האחרונים. החיילים הם הסמן מבחינתו של הכיבוש. לא מותר לפלסטינים להיאבק כדי להשיג את העניין הנשגב הזה. אני מגנה בתוקף את דבריו. הם בלתי קבילים עליי לחלוטין, ולא מייצגים את עמדת המחנה הציוני. לדחות את הפריימריז בשנתיים זה להכניס את המפלגה לפריזר ולתת לנתניהו את המפתחות של המדינה. גברת ציפי לבני, את במפלגה הזאת אורחת. יש גורמים פוליטיים שמנסים להפיל אותנו ולהפוך את המשטרה לחלק מהקמפיינים שהם מנסים לנהל על הגב שלנו. אני חושב שבוז'י הוא איש ישר. אני חושב שבוז'י לא יכול להסתבך בפרטים כאלה. שאלנו בסקר את אנשי השמאל, האם הנהגת המחנה הציוני צריכה להתנער מדבריו של חבר הכנסת בעלול באופן מוחלט? מחנה הציוני, כן, 62%, לא, 15%. בקצרה, נתחיל יהושע איתך, להתנער, לא להתנער, להתעלם, מה עושים עם זה? הם צריכים להסתכל, יש מה שנקרא אדמור חדש בפוליטיקה הישראלית, אני מציע ללמוד ממנו, קוראים לו יאיר לפיד. הבחור מושך ימינה וגורף מנדטים. זו הדרך וזה המתווה, ולכן אין ספק שאדם כמו זוהר בעלול עם האמירות שלו, הוא ידע מה שאומר, הוא אינטליגנט, הוא לא טיפש. צריך לקבל הוקעה מהסרטים, ממפלגת העבודה, סנקציות, השעיה, כל דבר שהם רק יכולים להיבדל ממנו. תמי? בשום אופן לא. היו צריכים לומר שזכותו לומר את דבריו, ובמקרה הזה זה בדיוק אחד המקומות שבהם הם נכשלים שוב ושוב ושוב, לייצר אג'נדה של מפלגת העבודה, שהיא שונה, לא לנסות לחכות את יאיר לפיד, ולא לנסות להיות נתניהו. זה יביא אותם לאן שהם רוצים להגיע לאלטרנטיבה. זה קודם כל לייצב אותם כאלטרנטיבה. אתה לא יכול להיות אלטרנטיבה אם אתה שום דבר, אם כל הזמן רק חיקוי. לרשימה המשותפת? זה אלטרנטיבה לשם השם המשותפת. לשלטון של היום. רוני. בוא נגיד ככה, אני חושב ששום מפלגה שיש לה את התווית של מפלגת שמאל לא יכולה להצליח. עכשיו, המסקנה בעניין המסקנה בעניין הזה, שמפלגה שיש בה
ברשימה שלה כך וכך חברי כנסת שהם שמאל מובהק, ועכשיו קיבלו חותמת כשרות של השמאל המובהק מאדם שבעצם בעמדתו צריך להיות ברשימה המשותפת, לא יכול להצליח. ברור, כן. אני גם חושבת שהיה מקום להתנער באופן חד משמעי, כי זה באמת לא משקף את העמדה המרכזית של המפלגה, אבל בטח לא להדיח אותו, דברים מהסוג הזה. גם בבית היהודי יש את סמוטריץ' ויש גם אחרים, וגם בליכוד. שמה שאמר זוהר בעלול, חוץ מהעובדה שנאמר על ידי אדם עם מבטא ערבי, היה בדיוק מה שאמר אהוד ברק, ואפילו יותר חמור מזה. ושילם את זה מחיר יקר. לא כל כך כבד. בואו נלך על עוד שתי שאלות סקר ונתחיל להתקדם. מנחם לזר עבור פאנל שאל עבורנו, מה הבעיה המרכזית של המחנה הציוני? המנהיגות 34%, אין אג'נדה ברורה 22%, הציבור הלך ימינה 22%, מריבות בצמרת 11%, ואם שואלים אותי הייתי אומר הכל נכון. כל השורות נכונות, זה בדיוק מה שאתה רוצה להגיד. שאלה נוספת, למצביעי מרכז שמאל, המחנה הציוני היא מפלגה סוציאל דמוקרטית 28%, מפלגת מרכז מדיני 46%, זה השאלה להזכיר לכם לאנשי השמאל. מפלגת מרכז ציוני 46%, לא יודעים, 26%. ואני שואל אתכם, מה קרה? למה זה לא עובד לפני שאנחנו מתחילים הלאה? בקצה, למה לפי דעתכם המפלגה הזאת איבדה את הדרך, דפנה? קודם כל, כל התשובות נכונות, אני גם הייתי מסמנת את האופציה הזאת. אחת, יש בעיה של מנהיגות. מנהיגות, אג'נדה. אם אני הייתי במקומם, תראה, לליכוד יש מנהיג שכולם יודעים מי הוא יהיה בבחירות הבאות. כך גם ליש עתיד. מפלגת עבודה לא יודעים אפילו מי יוביל אותה, וזה לדעתי דבר שהוא באוחריה. וכשאין מנהיגות, אז גם אין דרך אידיאולוגית שאחריה הולכים פעם ככה ופעם ככה, לפחות בעידן הזה. אז אני חושבת שהבעיה היא בעיקר בעיית זהות ואמינות. ועל זה מפלגת העבודה צריכה לעבור. בעיה עיקרית. הבעיה של מפלגת העבודה או של אימה ההיסטורית, מפאי, הייתה שמנסים תמיד לרצות את כולם כל הזמן. זה לא עובד. אני מתחבר למה שאת אמרת קודם, בעניין שצריכים ללכת על איזשהו קו, אני רק לא מסכים לקו שלך, כי הוא שמאלני מדי, אבל צריך ללכת על איזשהו קו, בעיקר בתחום המדיני, להישאר בקו הזה, ייקוב הדין את ההר, ולתמוך בו על ידי כל המפלגות. אבל יש להם קו, רק שהקו הזה גם לא מתקבל, הקו שלהם בעניין הזה, אתה לא יכול להיות, תראה, מפלגת העבודה להערכתי היא שבשבת. אוקיי, יש שם מגוון בלתי אפשרי של דעות. יש לה גם סוג של התנהלות שאם רגל אחת כן רוצה להיות בממשלה, רגל אחת לא. אתה לא יכול, לא, אבל אתה לא יכול ללכת על אג'נדה שהיא מתנגדת לאג'נדה של הממשלה ועדיין לשדר שאתה רוצה. זה אומר פיזור שהציבור לא מבין אותו. אתה אומר התמקדות? כן. גם אני חושבת שאני מתחברת לעניין ההשתדלות במובן הזה ש... יש עתיד ונתניהו, שהם עכשיו המובילים, נמצאים בקמפיין מהיום שהבחירות הסתיימו. במיוחד נתניהו, אתה אומר, הוא אמור לנהל מדינה, הוא בקמפיין. אז מפלגת העבודה גם לא בממשלה וגם לא מנהלת קמפיין, היא פשוט לא עובדת ולא מתאמ... מה כן? וכך זה נראה. הבעיה של מפלגת העבודה שהיא צריכה להחליט מה היא רוצה להיות. זאת אומרת, מחנה ציוני, מפלגת העבודה, קודם כל נתחיל מהשם. יש אנשים שתגידו מחנה ציוני, הם לא יודעים לחבר את זה עם מפלגת העבודה. יש אנשים שתגידו מפלגת העבודה, הם לא מחברים את זה עם מחנה הציוני. לוותר על השם? לקבל החלטה, פשוט לקבל החלטה, לבחור אחד המותגים. זה טוב? אתה יודע מה זה בסדר, זה לא באמת משנה, כי העבודה זה שם הלאה. עכשיו מה אתם רוצים להיות? מה האלטרנטיבה שאתם מציגים? אני חוזרת שוב, אם אתה רוצה להיות... מה את מציעה להם? לייצג קו שמדבר א' על היהדות של המדינה הזו, שתיים על הדמוקרטיה של המדינה הזו, ושלוש על החברה, על הנושא החברתי. אבל לא במונחים סוציאל דמוקרטיים שהם לא רלוונטיים, זה ישן, זה עתיק. תצאו מהקיבוצים. הקיבוצים לא בוחרים אתכם ממילא. תסתכלו רגע על הציבוריות הישראלית ותשאלו לאן אתם רוצים לקחת אותה. למה שאנחנו נלך אחרי מפלגה שלא ברור לנו שהיא בעצמה יודעת לאן היא רוצה ללכת? היא לא ברורה. תראה, יש מנהיגים שאומרים את הציבור רץ, ואז אומרים, רגע, רגע, תנו לי לעקוף, אני אוביל. לאן אתם הולכים? אני אוביל לשם. יש מנהיגות, וזו המנהיגות שאנחנו בוחרים בה בסוף, שאומרת, זה לא משנה לאן אתם תרוצו, זה לא הכיוון הנכון. עצרו, בואו אחריי. מפלגת העבודה לא יודעת לייצר אג'נדה. והגיע הזמן שהיא תעשה את זה. יושב, תייצר למפלגת העבודה אג'נדה, אם אתה חושב שצריך לייצר לה. היא צריכה לייצר אג'נדה, מפלגת העבודה איבדה את הדרך, ואחר כך גם איבדה את המנהיגות, כי המנהיגות שלה לא יודעת לאיזה דרך ללכת, אז אין לה מה להציע לה, וגם כמה כוחות חדשים שהזכרתו מפני זה עושה בעיה. מה כן? אני הייתי במקום מפלגת העבודה, עושה כל מה שאני יכול כדי להיכנס פנימה לתוך הממשלה, ולוקח קו ימני יותר.
ומתחיל לעבוד משם. זה יהיה הפרויקט שלך, אבל זה מה שיעזור לה, כאילו, לקבל לגיטימציה, כאילו, היא צריכה לקבל לגיטימציה, צריכה לקבל בכלל נוכחות, היא צריכה לקבל רלוונטיות, היא לא רלוונטית, זה מפלגה שיש. אבל יש ימנים שיצביעו מפלגת העבודה. לא, אבל כבר יש מפלגות ימין, לא צריך עוד אחת. היא לא צריכה להביא ימנים שיצביעו למפלגת העבודה, כי זה לא יקרה. היא צריכה להביא, אבל היא צריכה להביא אנשי מרכז שיצביעו למפלגת העבודה. נראה בהמשך שיש שם בעיה. אוקיי. היא לא עושה את זה כלום, הרי מה קורה? השמאל מתוסכל ממנה, והמרכז לא רואה בכתובת, רואה ביאיר לפיד, והימין בכלל לא חושב להיחייג אליה, גם נבחרת החלומות שיש שם מרדימה. אנחנו מדברים כללי, אני רוצה לשאול לגבי אחת הבעיות המרכזיות. אהבתי. והם דיברו... כשאני מתעורר. בשאלות שהם ענו לגבי הבעיות של מפלגת העבודה, הם אמרו מנהיגות. מילה על המנהיגות. מפלגת העבודה, אנחנו צריכים צעדים. מפלגת העבודה ניצחה פעמיים ב-20-30 שנה האחרונות, זה כשעמדו בראשה ביטחוניסטים. זה רבין, זיכרונו לברכה, וברק. היא צריכה לבוא, להביא לגנרל, משמעותי ורציני, שיעמוד בצמרת. גנרל, בטוח החלפה. אני לגמרי מסכים. אני חושב שבאמת מפלגת העבודה צריכה להעמיד, זאת אומרת, מפלגה שמרכז שמאל חייבת שיהיה בראשה גנרל, שאיתה ביטחון, בקטע שבו אם נניח אתה הולך, נניח, לאיזשהם ויתורים מדינים זה, אתה יודע שיש גנרל שהוא יודע מה שהוא עושה, אוקיי? חייבים מישהו שיסחוף את המרכז, ייקח מיאיר לפיד את הקולות שהוא גנב ממפלגת העבודה. חייבים לפי דעתי אוקיי. גנרל. מילה. אני מסכימה ב-100%, אני חושבת שבשם צריכים להתרכז המאמצים, וגם ביצירת קואליציה. להחליף מנהיגות. להחליף מנהיגות במנהיגות ביטחוניסטית, וגם אני חושבת שהמנהיגות צריכה להיות הרבה יותר דוגרית, הרבה יותר, אנחנו רואים את זה גם בחירות בארצות הברית, ואנחנו רואים את זה גם כאן, הרבה פחות ניסיון להתחנף, הרבה פחות ללכת סחור סחור. גבר גם שהוא אישה. לומר את האמת בפנים, ולא להתבייש להיות שמאלנים. אנשים אוהבים את זה, אנשים אוהבים שמאלנים, אבל תכף נדבר. אנחנו רואים את ברני סנדרס, שאתה אומר מי היה מצביע למועמד כל כך רדיקלי, ופשוט בגלל האמת שלו, וזה שהוא לא... אגב, הזכרת גבר, ושאר מופז. מפלגת העבודה אין ברירה, מפלגת העבודה חייבת לבחור מועמד שהוא א' ביטחוניסט, זה שאלה, אני מסכימה. אבל שתיים, בעיקר הדבר החשוב ביותר, זה דמות סמכותית. אחת הבעיות הקשות ביותר של המפלגה הזו בשנים האחרונות, שהיא מייצרת מנהיגות שאנשים מסתכלים ואומרים, לא בטוח שזה מי שיכול להוביל אותנו דרך משברים. מישהו סמכותי. מצד שני, אם נראה את חברי הכנסת של מפלגת העבודה, המחנה הציוני, בהחלט מצליחים, בהחלט עובדים באופן ראוי. בבקשה. לו היה מדובר בממשלת אחדות פריטטית עם קווי יסוד משותפים שבה אנחנו באים, מביאים לידי מימוש את סדר היום המדיני, האזרחי, הדמוקרטי, החברתי, הכלכלי, אז הייתי בודקת את האופציה הזאת, אבל זאת לא הסיטואציה היום. יותר מדי שנים מדינת ישראל והחברה הישראלית אומרת לציבור האנשים עם המוגבלות, שבו בצד. אם אני לא יודע שאני יוצא לדרך, כשהמילה שלנו פה היא מילה כלפי העובדים, כלפי אלדד, האוצר כלפי כל אחד מאיתנו, בחלק שלו, תודה רבה. אין לו לשופט, לא חרב ולא ארנק. כל שיש לו הם עצמאותו ואי תלותו. ברשותכם נשוב לסקרים. שאלה למצביעי המחנה הציוני. האם המחנה הציוני צריכה להיכנס לממשלה? כן, 24%. לא 63%, זאת אומרת מרבית מצביעי המחנה הציוני נגד כניסה לממשלה, שמענו פה קולות אחרים. שאלה נוספת, באיזה אג'נדה צריכים להתמקד מנהיגי המחנה הציוני? באג'נדה חברתית 59%, באג'נדה מדינית 35%. זה מעניין, זה מעניין מבחינת הנתונים, כן רוני? הציבור נניח יש לו רוב, אבל לפי דעתי בעניין הזה הציבור טועה. זאת אומרת, אני חושב שבסוף היום האג'נדה צריכה להיות אג'נדה ביטחונית. זה מה שבחירות, מערכת בחירות, אחרי מערכת בחירות, אחרי מערכת בחירות, חוץ מהעניין של האישיות של המועמד, זה מה שקובע. יש מפלגות שעושות עבודה מצוינת, למשל מרץ עושה בתחום החברתי, עבודה לחפיוצת מהכלל. מפלגת העבודה, אנחנו ראינו את שמולי, שמולי נבחר להיות מספר אחד בקטע של הטיפול החברתי, אוקיי? וגם איתן קבל וגם שלי יחימוביץ' עובדים מאוד חזק, לא יקבלו רבע פירור של כל כתוצאה מהפעולה הזאת. רק העניין הביטחוני, הם יכולים להיות אחלה חברי כנסת, לא יביא להם קולות. זאת תהיה עבודה שלך. יביא להם כל הפריימריז. לא, להפריימריז. בתוך המפלגה. אתה תצטרך להכין את האג'נדה הביטחונית. עלייך נפיל את התיק להביא מנהיג ביטחוני למפלגת העבודה. יהושע, זה הכיוון?
אני אומר, הנתונים האלה לא רלוונטיים, כי אלה נתונים שנערכו בקרב מצביעי מפלגת העבודה, הם לא מעניינים, צריך להביא מצביעים חדשים. כתבים את המצביעים החדשים, אתה צריך לשאול מה מעניין אותם. ולכן, זה כמו במפד"ל, תמיד אמרו שהחינוך הכי חשוב, החינוך היה הכי חשוב, אבל הצביעו לליכוד, כל דבר. הם צריכים ללכת על אג'נדה הביטחונית. הם בורחים להם. שישמרו קודם את המצביעים הקיימים, הם בורחים להם. לשמר את הקיימים ולדאוג להחזיר, מה שנקרא, הביתה, את אלה שמחפשים מקום אחר, והם לא מחפשים מרכז כי הם לא מאמינים באידיאולוגיה, הם פשוט לא מבינים מה לעזאזל רוצים מפלגת העבודה. ואחת הבעיות היא שלמשל, אם תשאלו את הציבור, מה שמולי עשה? אתם יודעים מה הוא עשה? איזה חוקים הוא העביר? אף אחד לא יודע. איזה חוקים מרב מיכאלי, אחת מחברות הכנסת הפעילות, לא יודעים כלום. כי מה שחשוב זה לייצר מסר של קבוצה. להוציא את המסר החברתי של המפלגה החוצה, אבל אני רוצה להגיד לך שזה לא כל כך חשוב. אם יודעים איזה בדיוק חוקים הם העבירו, מרגישים אותם. הם פעילים. כן, אבל מי מקבל את הקרדיט? מי מקבל את הקרדיט? ולכן אסור בשום אופן להיכנס. זה שיש עשייה חברתית מוצלחת, זה עוד לא אומר שהמפלגה הזאת, אתה ניתן לה את המפתחות של המדינה בידיים. סבבה, תטפלו לי בנכים, בקשישים, במובנים, בכל המסכנים, בחלשים בחברה, ואני לא מזלזל חס ושלום בביטוי הזה. אבל אני לא נותן לכם את האחריות על איראן, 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 בסדר? זה כאילו, זה מה שרס האנשים בסוף בראש. נכון. כן, לכן סיכמנו שצריך איש ביטחון שיעמוד בראש. אבל אני מסכים, הוא צריך... ואתה אומר העניין החברתי להזיז הצידה? כי בכל זאת, יש פה עשייה חברתית רצינית מאוד. אם מפלגת העבודה הייתה רוצה באמת לטפל בעניין החברתי, כל חבר כנסת מפלגת העבודה היה צריך לפתוח לשכה בפריפריה ולטפל באנשים, ושאנשים ירגישו את מפלגת העבודה ולמתג מפלגת העבודה. זה לא היה גורם לאנשים להצביע בשבילם, רוני. סליחה. אני רוצה... אתה רוצה? אתה חפש לשוב לשמור עליך. יש כמה דברים שהיו יכולים. אם למשל מפלגת העבודה הייתה משכילה לשים את אמיר פרץ במקום מספר 2 ברשימה, והיו נותנים לו את הכבוד המגיע לו, הוא היה מצליח להביא חלק מתושבי הפריפריה, כמו שהוא הצליח נכון. בקמפיין ב-2006 לתבועת מפלגת העבודה. אבל מנסים כל הזמן לבעוט באדם כמו אמיר פרץ, ולכן גם האנשים שהוא יכול להביא לא יבואו. זאת אומרת, הבעיה של מפלגת העבודה כן. פשוט עסוקה כל הזמן בעניינים הפנימיים שלה, היא לא עם הפנים כלפי חוץ, היא בכלל לא... כשאת אומרת חוץ זה ביטחון או חברה? קודם כל ביטחון, לדעתי, אבל זה בכלל לא העניין. זאת אומרת, יש להם פה פרק זמן, הבחירות יכולים להכריז עליהם מחר בבוקר. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים כמה זמן הממשלה הזאת תשרוד. אנחנו פשוט רואים אותם, לא פועלים פה כאופוזיציה, בתוך המשכן הזה, לא מאתגרים את הממשלה בשום צורה. זה אולי הבעיה של המנהיגות. בשום צורה, עם כל היוזמות של ההתמודדות עם גל הטרור, הם הלכו עם הממשלה, שיכול להיות ש... זה גם בעיה של אג'נדה, זה גם בעיה של אג'נדה. איך אפשר כשכל הזמן זו מפלגה רק נגררת? היא רק מגיבה. כל הזמן מגיבה, אבל לא סתם מגיבה. מגיבה תמיד איך שנדמה לה שהיא לא באמת מאתגרת יותר מדי. חייבים להתחיל לייצר אמירות שיש להן תוקף משל עצמן ושמבדלות את העבודה, את המחנה הציוני, מהשלטון הנוכחי. בואו נראה את עומק הבעיה בשתי שאלות סקר נוספות שלנו. שאלה לאנשי הימין. האם העובדה שמנהיגי המחנה הציוני מביעים עמדות ימניות יותר תגרום לכם להצביע עבורו? כן, 10%, לא 73%. ואני חושב שגם עניתם על זה לבד. אין מה ללכת ימינה. אם הם יכולים להביא 10%, זה מדהים. בואו, אם הם יכולים להביא 2%, זה מדהים. אבל הגל הגדול שם לא נמצא המאגר. המרכז, הסיפור נמצא בזה. הם לא מאמין. הם לא מאמינים. לא מאמינים. זאת אומרת, למה אנשים אומרים לא? כי הם לא מאמינים באמת שמפלגת העבודה תהפוך פתאום להיות. גם אם היא תגיד, אוקיי. כן. אבל ללפיד הם כן מאמינים. נכון. אז יש פה אולי משהו גם שלנו. פחות חשוד עצמם. שאלה אחת, בבקשה. האם בבחירות הבאות תשקלו להצביע למחנה הציוני? זה לכלל לאנשי שמאל. 43% מאנשי השמאל ישקלו להצביע למחנה הציוני. אנשי מרכז 13%. כלל המשיבים 15%. אלה נתונים איומים ונוראים. איומים ונוראים. למפלגת העבודה יש בעיה. מפלגת העבודה מאבדת אותה מחצי ממי שהצביע. בדיוק, ממי שמגדיר עצמו כשמאל, לא רואים, פחות מ-50% ממי שמגדיר עצמו כשמאל רואה את מפלגת העבודה כאלטרנטיבה, כי אנשים לא רואים אותה, היא לא שמאל, היא לא מרכז, היא לא ימין. מה המסקנה? אולי המסקנה היא תזוזו מהלא, תזוזו מהשמאל, כי משם לא יבואו הקולות שלכם הנוספים, תלכו למרכז, לקושש משם. זה מה שיאיר עושה, רואים את זה. קודם כל השמאל הולך ומצטמצם. הולך ומצטמצם, זה עניין דמוגרפי קודם כל, אוקיי? הולך ומצטמצם. ולפי דעתי, באמת, המילה שמאל כבר הפכה להיות מילת גנאי. נכון. אוקיי? אתה לא יכול להצליח בפוליטיקה הישראלית
ברמה של לכבוש את השלטון, כשאתה שם על עצמך תווית של מפלגת שמאל. זאת אומרת, לרדת מעניין של השמאל לגמרי? לרדת ממילים כמו שמאל, כמו סוציאל דמוקרטיה, ולהתחיל לייצר אג'נדה במילים חדשות. להפסיק ליפול כל הזמן למלכודת הזו של לשחק תחת הכותרות שאחרים מדביקים לך. להגיד, אנחנו לא שמאל? אנחנו מרכז? לגד תפסיקו לבלת המוח, אנחנו בעולם חדש, 2016, די. מרכז? לומר אנחנו מרכז? אני חושבת ש... מתבצע פה תהליך וידוי עכשיו, כל אחד מהשלבים שלו. לא, כי... אני חושבת שהקרב שלהם בקרב הימין הוא עבוד. אני לא מכירה אף ימני בחיים שהציע... אני חושבת שהם צריכים להיות שמאל מתון. אני לא חושבת ש... יש... הם עדיין צריכים להתחבר לבייס שלהם. אני רק רוצה, לפני שאנחנו מגיעים... שנייה, אני אפשר לך לסיים. אני חולק. שנייה, רוני. בואו נראה ארץ נהדרת, בלי לעשות סקר, שמה את היד על הבעיה המרכזית של מפלגת העבודה, היא הלכה למנהיגות. המשטרה בודקת חשדות לשחיתות גם לגביך. לגמרי, אייל. יצאתי אבו עלי שפיץ פטיש מנרקוס, אה? פושע, פושע. ואתם אמרתם שלי אין תכונות של מנהיג. התכוונו לקריזמה ואומץ, לא לחשד בפלילים. בכל מקרה, זה עדיין אני מבין רק בגדר בדיקה. זאת חקירה. זה פשע. אל תקטין את זה. אלבז, מה קורה עם המעל תמיכה שלי? אני ניסיתי להרים, אבל כרגע רק אחד יישאר רגע, הוא הגיע. אז מה קורה עם החבר'ה שלו? איפה הג'ירפה? איפה הפיל עם החדק המנגן? עברי זמניאק, אה? לא, מעולם לא ראיתי ניסיונות כל כך לא עממיים לגרוף תמיכה עממית. סליחה, דווקא קיבלתי הרבה תמיכה. חברים מהליכוד, מהבית היהודי, אפילו ביבי בעצמו, כולם אמרו, אל תישבר בוז'י, אנחנו צריכים שתישאר בתפקיד. מה אני אגיד לכם? אם את רצית לחלוק על דפנה בעניין של להישאר בשמאל. אני חושב שהשמאל בישראל הולך ומצטמצם, ולפי דעתי... נשמע כמו הספד, רוני. אוקיי. מה, אתה אומר את זה בלחש. אני קצת זרות, אני אגיד לך ככה. אני חושב שכן, מפלגת העבודה צריכה להיות מפלגת מרכז, מרץ שתהיה מרץ, ומפלגת העבודה שתהיה מפלגת העבודה. אני חושב שהערבוב הזה וחוסר הוודאות הזאת, מרץ היא מפלגת שמאל, נקודה. אוקיי? מעבר לזה, מפלגת העבודה צריכה להיות מרכז, אפילו עם איזושהי תהיה ימינה. אז מה מבדל אותה מיש עתיד? מה יבדל אותה? מה יגרום לאנשים לא להצביע ליש עתיד, אלא להצביע למפלגת העבודה? יש פה תור בסיסית, יש פה תור בסיסית בכל הדיון הזה להערכתי, והקטע שבו אתה אומר, תהיה לי אג'נדה כזאת, יצביעו בשבילי. אנשים בבחירות מצביעים עבור מנהיגים. נכון, אז זה כבר הסכם. לא, כל השאר. הוא במנהיגות, אתה אומר, שני הכל. יאיר לפיד, א', הוא מנהיג יותר קריזמטי, וב', הוא אימץ לעצמו עמדות יותר ימניות. שני הדברים האלה ביחד מביאים לו את הקולות כשיש אכזבה ממפלגת העבודה. סיימת את הסיכום שלך, סיכום לדעת, האם הם אלטרנטיבה לשלטון, אם יש סיכון, ולאיזה כיוון הם צריכים ללכת? הם לא אלטרנטיבה לשלטון, אי אפשר להפוך אותם עם נבחרת החלומות הזו לאלטרנטיבה לשלטון, הם צריכים להיכנס לתוך הממשלה, לבנות משם. יש למפלגת העבודה את המוסדות שלה מפעם, שצריכה להפיח בהם רוח חיים, וזה כשעושים, כשאתה יושב על הברז, שים שולחן הממשלה, אבל לא אופוזיציה, אלא מופיע לאופוזיציה. מנהיגות, אני מסתכל מאחוריך על המסך, אני רואה, אני לא יודע מי המנהיג, ציפי או בוז'י, בוז'י או ציפי, זה אומר את כל, זה הטרגדיה. זה לא נכון. כן. זה היה סתם, זה היה נמוך. מנהיגות זה בעיה, מנהיגות זה בעיה מאוד מאוד קשה במפלגה הזו. הנושא הביטחוני במובן הזה שהציבור צריך לראות דמויות שהוא מרגיש שישמרו עליו, שיכולים ללכת אחריהם. שתיים, צריך נורא להיזהר מלנסות לחכות את הליכוד כי הליכוד מצליח. לא הליכוד מצליח, נתניהו מצליח, וצריך לזכור את זה כל הזמן. אז צריך למצוא מנהיג, זה אחד. שתיים, אם רוצים להיות אלטרנטיבה, צריך להציע אלטרנטיבה, לא לנסות לחכות, ותפסיקו להיות נחמדים כל כך אל כולם כל הזמן, חוץ מאשר אחד אל השני. אגב, אם הליכוד לא יצליח, אז הבית היהודי יצליח ולא מפלגה אחרת. או ליאיר לפיד. או יאיר לפיד. השאלה, אבל יותר, אני חושב שיותר הבית היהודי של שניכם. האם התמרכזות היא בכלל אפשרית כשיאיר לפיד נמצא באזור? היא מרכז, אני אומרת ליאיר לפיד. היא אפשרית, אם יש מנהיגות נכונה, אבל כמו שזה נראה עכשיו, זה בעייתי. אני חושבת שאותי לימדו שמי שרוצה יותר מנצח.
ומפלגת העבודה, כמו שהיא נראית עכשיו, היא פשוט לא רוצה. היא לא מתנהגת כמו מפלגה לא רוצה או לא יכולה. הרי במקום לצאת החוצה וללכת לכל אותם גנרלים שיאיר לפיד נפגש איתם 3 פעמים בשבוע, הם עסוקים כל היום בלריב עם עצמם. הם לא רעבים לשלטון כמו הימין. ככה לפחות אני רואה אותם פה בכנסת. וכל עוד זה המצב, אין להם סיכוי. אפילו, לדעתי אפילו הם יביאו איזה מגה סטאר מבחוץ. זאת אומרת, זה לא מה שאת אומרת. דפקו על הדלת של מפלגת העבודה. היום מפלגת העבודה עבור גנרלים, היא בכלל לא אלטרנטיבה. אבל אם הייתה בעבר שלטון, אז היא הייתה מסדרת את סדרי העדיפויות שלה אחרת. אוקיי, זאת אומרת, זה לא רק מנהיגות, זה גם אג'נדה ורצון להיות ולהוביל. אבל עדיין את אומרת מרכז שמאל. מרכז שמאל זה ברור. אני רוצה להגיד ככה, קודם כל אני חולק עליך, אני חושב שמפלגת העבודה אסור להיכנס לממשלה. אני חושב שבוז'י קיבל את התפקיד הכי טוב שיש בכנסת ישראל, להיות יושב ראש האופוזיציה. זה תפקיד שאפשר ממנו לצמוח למקומות אדירים. תראו מה עשה נתניהו ב-12-27 מנדטים. הסוף שהוא צריך להחליט שהוא האופוזיציה ולא יאיר לפיד האופוזיציה, ולקחת את זה בידיים ולרוץ קדימה עם ביקורת איומה ונוראה על הממשלה. אני אגיד זה בארבע מילים, הימין רעב, השמאל סביר. אוקיי, אנחנו מקווים שבכל זאת נגיע עם איזה סיכום יותר קוהרנטי, למעט העניין הזה, להיכנס לממשלה או לא. בשבוע הבא עוד צוללת עם לקוח אחר, ותודה לטל בוסידן, המתרגם משפת הסימנים, ולהתראות בשבוע הבא.